טכנאי, שעבד ברשות בשבתות, עכשיו הוא עובד כאן, נדב. כן. אז הוא טכנאי פה בתאגיד, הוא יהיה כעזר. עזר כנגדנו. אני כבר אגיד שכל מה שקשור לתאום אולפנים זה מולי, אחר כך תרשמו את מספר טלפון שלי, פשוט לבוא לתרגל. כי אני מניח שלמרות שההדרכה זה נחמד, עדיין לשב איזה שעה ולהתאמן על המערכת, להתרגל לפה כל כך תור נמצא. שנה, שנתיים, כמה שצריך, אין בעיה. אם אלה ידחו, זה בסדר. אז שתגיעו לשידור כמה שיותר בטוחים ורגועים כאילו. אתה לא איתנו? אני פה, אני נשאר פה, נשאר לפקח. טוב, אני אתחיל בלהסביר לכם קצת על המיקסר שהוא שונה ממה שהכרתם עד היום. עקרונית המיקסר הזה הוא ורסטילי, אנחנו הולכים לקבוע או השדרן או הטכנאים, כל ערוץ מה הוא יהיה. כרגע יש פה איזה פריסט שמיועד לאולפנים האלה, לאולפני המוזיקה, שיהיה נוח ככה לעבוד. יש לנו מיקרופון שדרן שנמצא פה,